ראוי להיות שופט? מי ראוי לעמוד בראש מערכת הנהגה? התורה מאוד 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 מחמירה בעניין. התורה מספרת לנו שכשעם ישראל ביקש ממשה רבינו, או שמשה רבינו בעצם אמר, איכה אשא לבדי תככם ומעשיכם ורווחכם, הציע לעם, הבו לכם אנשים. ואז מתארת התורה את הדרישות. מי ראוי להיות במעמד של הנהגה? הוא צריך להיות איש אמת. הוא צריך להיות שונא בצע. הוא צריך להיות מי שאכן מתמסר לתפקיד שלו. ושוב, מבחינה משפטית, אנחנו בחברה הישראלית מאוד נדבקנו לשאלה האם בית המשפט הטיל עליו קלון או לא הטיל עליו קלון. והעברנו את השאלות האלה של אדם שראוי לדמות ההנהגה למערכת משפטית. למערכת משפטית יש כמובן תועלת מאוד גדולה, אבל היא לא מצייתת או היא לא זהה למערכת האתית. מבחינה אתית, אם אדם לא פועל מכוח השליחות ששלחו אותו, אם הוא לא נאמן לבוחריו, אם הוא לא נאמן לאמת והוא מטה את הכרעותיו על בסיס כוחם של בעלי הון, בעלי יכולת לתת לו בצע כסף. אם אדם הוא לא איש חיל, הוא נכנע ללחצים, הוא פוחד לעמוד בראש מערכת ציבורית בנושא שהוא מאמין בו, הוא בורח מהכרעות, הוא לא ראוי להיות מנהיג במערכת האתית. במובן הזה יש דרישות מאוד מאוד משמעותיות מאדם שמבקש להיות בעמדת הנהגה, כיום זה בין חבר כנסת, בין פקיד ממשל, אפילו מפקד בצבא, לבין ופער בין הקריטריונים המשפטיים לבין הקריטריונים האתיים. אנחנו מתקשים לבדוק אתיקה של מישהו אחר. אבל קודם כל זה מטיל חובה מאוד משמעותית על האדם עצמו לפעול באורח אתי ובאורח מיוחד ששומר על עקרונות המוסר, הצדק, השליחות והבריחה מן הבצע. והדבר השני, גם מבחינה ציבורית, במקום שבו אנחנו מזהים שיש פגמים אתיים גדולים, אסור לנו לצפות לשאלה המשפטית. אסור לנו לצפות שמישהו אחר יוציא את ההרמונים מהאש ויגדיר אם זה כן קלון או לא קלון. בשעה שמתבררות העובדות, וזה כמובן הכרחי, שהרי בלי בירור העובדות אינך יכול לעשות דבר, מוטלת חובה אתית להילחם בהנהגה לא אתית. שבת שלום.